שלום לכל עם ישראל, אני רוצה לברך את כל העם היקר הזה. כמו יום חמישי בעזרת השם נכנסים לראש חודש ניסן, חודש ניסן, בניסן נגאלו ובניסן עתידים להיגאל. אני רוצה לבקש מכל אחד ואחד, אם אפשר ביום חמישי בשעה אחת בצהריים לקרוא פתאום הקטורת ובתהילים, אם אפשר, פרק צדיק א' 7 פעמים, זה חשוב מאוד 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 ככה להסיר את המגפה מכל העם, ואפילו באסתרה, שבתוך האסתרה בוודאי גם שם נמצא השם יתברך, שבורא עולם ישמור, יגן על כל עם ישראל מכל נגע, מכל פגע רע, מכל לשון הרע ומכל מגפה שלא תהיה כזו או אחרת. אוהב אתכם מאוד מאוד.